אנחנו במלחמה מתמשכת מול קמפיין החרם של ה-BDS, וחייבים להירתם למאמץ. כל אחד יכול וצריך לקחת חלק כדי להגן על המדינה שלנו ולעמוד מנגד. אספר גם שכשעושים חרם על ישראל, ערבי ישראל הם חלק מהחרם הזה. כשעושים עלינו חרם, עושים עלינו חרם על כולם. יותר מזה, כשעשו חרם על המפעלים בברקן, לא רק ערבי ישראל נפגעו, ולא רק יהודים נפגעו, גם פלסטינים שפרנסו את המשפחות שלהם בכבוד, גם הם נפגעו, וכשדיברתי איתם, אמרו לי, הם לא אלה שקראו לי לשים את המפעלים האלה ברשימה שחורה, הם לא מבינים שום דבר כי הם לא נמצאים בשטח, והם לא יודעים איך פגעו בנו ובפרנסה שלנו להביא לחם ואוכל ופרנסה למשפחות שלנו. אז אני אסיים בזה. להם יש מיליוני פעילים ומיליארדי דולרים, לנו יש את האמת ואת העובדות, ועם זה אנחנו נכריע אותם.